זו קריקטורה שהזמנתי לאחד מחפר נאום לדתו ה-80, עם דון קישוט של הכתיבה, עם עט מלחמה ביד, לאור כל הסרטיות שהוא כתב במשך השנים. שיר נוגע, אתם רוצים שיר נוגע? אין אפשר? בכלל, הם לא אומרים מה הם רוצים. אתם לא מגיבים, אנחנו ממש רוצים לעשות את זה אינטראקטיבי, שתהיו מרוצים. בואו נגיד לכם שירים ותגידו מה כן, מה לא, בסדר? כן. אין אפשר? אוקיי, אז אפשר, אין אפשר. אבל תשאירו. השלכת נושב על הסתם סירות אין כשם משפחה, גם הצירות.